למה? הם יודעים לטפס, הם לא יקנו. תראה אותי. יש פה עוד 2. תכף תמצאו אותה לאטה. ופה בינתיים העניינים מתחממים. הנה, נפל אחד. איך עולים? בית הדרך, עכשיו צריך להוביל למסכן. וואי, דפק אותם לגמרי. הנה, הוא מצא. כן, טוב. איפה הטוסיק של חבר שלך? פה. יופי. ממש. לא ליפול. טן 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 חמי, זה הולך ליוטיוב, זה 1,000,000 צפיות.